איזה כביש רועש הפך לשדרה עם 4 שורות עצי תות? האם צפיפות יוצרת פקקים? ואיך בנייה קומפקטית יכולה להוסיף ליום עוד שעה של פנאי? איך זה בא לידי ביטוי ברובע העירוני הוותיק שמשתנה הכי מהר בישראל, והופך להיות הכי הליך בישראל? ולמה כאבי הגדילה של תל אביב כואבים כל כך? האם יש פתרונות לרעש, לפקקים? אני לא מבטיח תשובות, אבל כמו תמיד אני מבטיח נקודת מבט אישית. אני גר ברובע הזה. זה האזור של קריית ספר, השוק הסיטונאי, לינקולן, המסגר. אין לו שם, אבל אני רוצה להציע 2 שמות. שם אחד זה רובע קרליבך, על שם תחנת הרכבת הקלה, כי נוח לקרוא לאזורים בעיר על שם תחנת המטרו במרכזם. זה בעצם סיפור על חיי היומיום ברובע עירוני צפוף ומוטה תחבורה ציבורית, אבל אני קופץ קדימה. השם השני שכבר ראיתי איפשהו הוא המזרח הישן. כשהלכתי לחפש מידע על האזור הזה, לא מצאתי כלום בספרים על ההיסטוריה של תל אביב, כי רובם נגמרים ברוטשילד. איזה אתרים כבר יש ממזרח לרוטשילד? מפעל לוג'יה, פרדסים, עץ שקמה עתיק. פעם היה פה גם בית קברות טמפלרי. עד שנות ה-20 תל אביב הגיעה בערך עד רוטשילד. אבל אתם מכירים את זה שיש טבח ביהודים עם רצח, אונס וביזה, וזה אירוע כל כך מטלטל שהוא גורם לנו להבין שהפנטזיה על דו-קיום הייתה בעצם רק שלנו, ואין לנו על מי לסמוך אלא על עצמנו? כן, אז זה קרה ב-1921. תל אביב הקטנה קלטה 9,000 פליטים יהודים ממאורעות תרפ"א ביפו, והבינה שהיא לא יכולה להיות יותר תלויה ביפו. וזה מה שהפך אותה לעיר, עם שלטון מקומי נפרד, שווקים משלה ונמל משלה. היא צמחה בקצב עצום, בעיקר צפונה, מה שהיום נקרא צפון הישן. וככה התחיל גם המזרח הישן. המרכז המסחרי של העיר העברית הוקם סביב רחוב לוינסקי, אבל אחר כך זלג לכיוון צפון מזרח, ובשנות ה-50-60 שכונת בתי הבאו-האוס של המזרח הישן מצאה את עצמה בלב המער, מרכז העסקים הראשי של גוש דן, עם בניינים כמו בית מקורות, בית מעריב ומתחם גבעון, שיש בהם חנויות ומסעדות בקומת הרחוב ומשרדים מעל. הלב של האזור היה השוק הסיטונאי, שבמקור נבנה מחוץ לעיר, אבל העיר בלעה אותו. הכלכלה של האזור כולו סבבה סביב השוק, אבל הוא גם הביא ספור בעיות. דמיינו את כל חקלאי המחוז מובילים כל בוקר את סחורתם במסעיות לתוך מרכז תל אביב. במשך שנים נרקח פה תבשיל של מגורים, משרדים ומלאכה עם טיבול של מסעדות. הוא התבשל על אש קטנה עד שב-2006 נסגר השוק הסיטונאי, וזה שינה לגמרי את המראה, הטעם והריח של האזור הזה. במקביל התחיל התכנון של הרכבת הקלה, והתבשיל רתח עם בנייה לגובה. היום הרובע הזה משתנה בקצב מדהים, ופחות אכפת לי מהסקייליין, המגדלים שמעל, אני מתכוון לרחובות מנקודת מבט של הולך רגל. מי שלא היה פה כמה שנים לא יזהה חלק מהרחובות. חניונים ופחונים הופכים לפארקים, שטחים מגודרים הופכים למרחב ציבורי. עם היתרונות והבעיות שהשינוי מביא, בעיניי זה המקום לצפות בו בתהליך של אזור מוטה רכב, הופך בהדרגה למוטה תחבורה ציבורית והליכה. פיתוח מוטה תחבורה ציבורית זה תכנון עירוני שממקסם מגורים, מסחר ופנאי במרחק הליכה מתחנות רכבת, ויוצר מרחבים נגישים וקומפקטיים. התהליך שרובע קרליבך עובר הוא אחת הסנוניות הראשונות, ועם הפרויקט של המטרו עוד יהיו הרבה רובעים כאלה. אז חשבתי לעשות סרטון על מה עובד ומה פחות. אבל האמת שלפני הכל פשוט רציתי לתאר את חוויית היום-יום שלי פה, כי בעיניי זה רובע מאוד ייחודי לגור פה. המזרח הישן מלא בניגודים. רחובות קסומים ומוצלים של העיר הלבנה, והמדרכות הצרות שלהם משמשות אופנועים כדי לעקוף את הפקק. מגדל אחסון מכוניות עם תחנת דלק, ומולו פארק יפהפה שבסופי שבוע מלא במאות ילדי השכונה. מסעדות יקרות וברי יין מעורבבים עם פיצוציות וחנויות מכולת. הצריפים והמוסכים של המסגר, ומולם שביל אופניים חדש וכמות סיטונאית של פינות ישיבה. קאנטרי עירוני שוקק בתוך קניון מותגים שומם. פארק שלב, מוקף אתרי בנייה. תיאטרון בלב אזור תעשייה. תחנת רכבת מנדטורית ותחנות רכבת קלה חדשות. הולכים קצת לכיוון אחד, מגיעים לשדרות רוטשילד. הולכים קצת לכיוון ההפוך, מגיעים לתחנה המרכזית. כמה ניגודים יש בקטע של 2 דקות הליכה. יוצאים משפע יששכר סניף ויקטורי, עוברים עם כל השקיות של הסופר ממש בין שולחנות של מסעדת פירות ים מפונפנת, רואים המון בני נוער בדרך לחוגים במרכז ביקורי העיתים, אחר כך את ילדי בית הספר לאומנויות, עוברים דרך גינת משחקים שהיא גם חצר של בית כנסת, שרבים מבאב גרים בשכונה, ובדרך
מקיפים חומה של פרדס מהמאה ה-19, שאיכשהו נשארה במקומה בתוך כל הבלגן הזה. אגב, בתי ספר תצטרכו להאמין לי שיש בשכונה המון ילדים בכל הגילאים, אני פשוט משתדל לא לצלם אותם. זה די מטורף לגור פה, כי הכל קרוב פה. אם עובדים באזור והילדים לומדים באחד מבתי הספר באזור, אין כמעט שום דבר שמצדיק ללכת יותר מ10 דקות לשום מטרה. לא משנה מה אני מחפש, יש חנות לזה בקרליבך או בחשמונאים, ובדרך כלל יש לי כמה אופציות. ואם במקרה לא מוצאים משהו, אז 5 דקות באופניים ואתה בשוק לוינסקי, 6 דקות ואתה בשוק הכרמל, אפשר גם באוטובוס או ברגל, גם כל הבילויים של תל אביב במרחק הליכה, וגם לים זה 10 דקות באופניים. פה ושם זה אולי יישמע כאילו אני משכנע אתכם לגור פה. אז לא רק שאין לי אינטרס, הסרטון הזה הפוך מהאינטרס הכלכלי שלי, כי אני שוכר דירה ולא מעוניין שהמחירים יעלו. להפך, מה שאני רוצה זה עוד מקומות בארץ עם התכונות האלה, כדי שלאנשים מכל מעמד כלכלי תהיה אופציה לבחור לגור במקום צפוף עם עירוב שימושים. האופציה לגדל ילדים עצמאיים שלא תלויים בטרמפים כדי לצאת מהבית. אלה לא חייבים להיות מקומות כל כך מרכזיים. ברור לי שלגור בלב מרכז העסקים של ישראל זה לא מתאים לכל אחד. אבל אני אוהב שהכל נגיש בקלות. זה כל כך מקל על החיים שאתה לא צריך לתכנן קניות מראש. אני גם שונא משלוחים שלא לצורך. אני רוצה לגעת בגויאבה. הנה חלק מהמקומות שאני הולך עליהם קבוע. ואם אתם לא מזדהים איתי זה בסדר. אני יודע שלא כולם כמוני. בטח שבנושא הגויאבות. אני כן חושב שלכולם צריכה להיות היכולת לבחור במקום שלא מכריח אותם להיות תלויים ברכב. ואם תל אביב יקרה כל כך, אז מה זה אומר על ביקוש מול היצע? יש הבדל בין להחזיק רכב לבין להיות תלוי ברכב. לא תמיד יש קורלציה בין בעלות לנסועה. והמזרח הישן הוא המקום הכי משוחרר מתלות ברכב פרטי שקיים בישראל. כלומר, רוב התושבים פה מחזיקים רכב, אבל רובם המוחלט לא באמת עומדים בפקק היומי. וגם רוב מי שעובד או קונה פה לא מגיע ברכב. אם אתם שונאים את הצפיפות של תל אביב, אני מוכן להמר שאתם מנסים לנהוג בה. אני לא מקנא בכם, אבל אתם מיעוט. תראו את הנתונים. ברוב השש של תל אביב, שזה בערך כל מה שבין רחוב יהודה הלוי לאיילון, רק 22% מתושבי הרובע מגיעים לעבודה או ללימודים ברכב. למרות שב-72% ממשקי הבית יש מכונית. כלומר, רוב מי שיש לו רכב לא תלוי בו ליומיום. והרוב המוחלט של האנשים לא צריכים רכב נפרד לכל בן בית, כי בשביל סוף שבוע או איזו הובלה מיוחדת, בדרך כלל מספיקה מכונית אחת לכל המשפחה. אלה הנתונים של תחבורה ציבורית ואופניים, אבל הנתון הכי קיצוני פה זה ש28% מהתושבים מגיעים לעבודה או ללימודים ברגל. זה פי 2 עד פי 10 מכל רובע אחר בתל אביב, וכנראה הנתון הכי גבוה בארץ בפער גדול. כל כך מעט נוהגים פה לעבודה משתי סיבות. הסיבה הראשונה היא שיש חופש לבחור. לדוגמה, מפה ליפו אפשר לנהוג, אפשר לנסוע ברכבת הקלה, אפשר ללכת דרך פארק המסילה או לרכב 10 דקות. תכנון מוטה, הליכה ותחבורה ציבורית לא מונע מאנשים לנהוג, אבל הוא נותן לאנשים חופש לבחור מבין החלופות. תלוי במטרה, במזג האוויר, במצב הבריאותי, כל אחד ושיקוליו. אישית, אני לא נוהג בעיר. אני עושה את רוב הקניות שלי בדרך חזרה מהעבודה כי הכל נכנס לסל. לרמת גן אני מגיע ברכבת הקלה תוך רבע שעה, לא משנה כמה פקקים יש למעלה. לצפון תל אביב, עד שיפתח הקו הירוק, ייבנה ויקונן במהרה בימינו אמן, אני נוסע באוטובוסים חשמליים תדירים על הנת"צ של אבן גבירול. ואם מגיע אוטובוס עמוס, אז אני לא עולה עליו, כי עוד 2 דקות יגיע עוד קו שעושה את כל אבן גבירול, ו2 דקות אחריו עוד אחד. אין כמו לגור בעיר. וגם בשישי בלילה וכל השבת, יש אוטובוסים של נעים בסופש כמעט לכל שכונה בתל אביב ולרוב ערי הסביבה. והסיבה השנייה שכל כך מעט מהאנשים פה תלויים ברכב זה כי הכל נגיש. ובעצם הרעיון הזה שהמגורים והתעסוקה צריכים להיות במרחק הליכה זה מזה סביב תחנת רכבת, זאת חזרה למקורות. תחליפו את תחנת הרכבת בסתם כיכר העיר וקיבלתם כל עיר שנבנתה באלפי השנים האחרונות. ערים תמיד היו קומפקטיות כי אנשים הלכו. רק במאה ה-20 התחילו להרחיק מגורים ועסקים זה מזה, ולמתוח ביניהם גבולות כדי שלא יתערבבו. אם מסתכלים על תוכניות של תל אביב מאמצע המאה ה-20, בגדול לב העיר וצפון העיר יועדו רק למגורים, ומזרח ודרום העיר הישנה יועדו רק לעסקים ותעשייה. לא משנה מה יש שם קודם, העירייה פשוט החליטה שמעכשיו שכונות שהיו פעם מעורבות, כמו פלורנטין, הן מעכשיו אזור תעשייה. תכנון ערים כמקצוע היה מנותק באופן מדהים מבני האדם עצמם. אבל הזמן הוכיח שלהתייחס לעיר כמו לסרטוט זה לא עובד. קשה לשלוט בתהליכים טבעיים שקורים לעיר.
וגם ברובע הזה, שהגבול בין המגורים לתעסוקה עבר ממש דרכו, הייתה לאורך השנים זליגה לשני הכיוונים. משרדים זלגו ללב העיר, ומנגד חללי מלאכה במסגר הוזכרו כדירות סטודיו. התכנון בימינו חוזר בהדרגה למקורות של עירוב שימושים. לדוגמה, בתוכנית המתאר הארצית למרחב סביב תחנות מטרו, תמ"א 70, מוגדרים ממש קריטריונים לעירוב שימושים, ככה שהאזורים סביב הרבה תחנות מטרו יהיו חייבים להיות מעורבים עם לפחות אחוז מסוים של מגורים ולפחות אחוז מסוים של תעסוקה, ובנוסף שטחי ציבור ומבני ציבור. וגם ברובע קרליבך, רוב הפרויקטים החדשים מעורבים. לדוגמה, במתחם חסן ערפה ייבנו 13 מגדלים, חלקם משרדים, חלקם מגורים, חלקם גם וגם. וכבר יש פה גם מלון ומסעדות, ובתוך הבניינים ישולבו גם שימושי ציבור, שמעתי שולי בית ספר בקומות התחתונות. ותראו את עירוב השימושים במתחם השוק הסיטונאי. למטה יש קניון עם קאנטרי, מעליו בנייני מגורים, שבקומת הקרקע שלהם יש גני ילדים, וצמוד אליהם בית ספר עם חצר גדולה על הגג. בין הבניינים יש פארק, ומתחתיו חניון ומסעדות. כל פיסת אדמה מנוצלת, לפעמים לכמה שימושים אחד מעל השני. אבל הפרטים הקטנים חשובים. זה שבשכונת מגורים יש עסקים זה לא מספיק. חשוב המגוון. כדי שהפלאפל, החייט והטמבוריה יוכלו להתקיים, חייבים שיהיו שטחי מסחר קטנים. בבלוק הזה בקרליבך, שנבנה נדמה לי בשנות ה-60, יש כל כך הרבה עסקים. לעומת זאת במגדלים החדשים האלה במסגר, חללי המסחר ענקיים, והתקרות גבוהות באופן לא סביר. אף עסק קטן לא יוכל להרשות לעצמו להתמקם פה, ובעיניי זאת גם חזית סופר משעממת, תרתי משמע. צפיפות או קומפקטיות זה ניצול יעיל של השטח. פעם מתכנני ערים נרתעו מצפיפות, כי הנהירה לערים במסגרת המהפכה התעשייתית יצרה זיהום, רעש, לכלוך וכאוס. ועד תחילת המאה ה-20 האיור הביא לירידה בתנאים הסניטריים ולעלייה בתמותה. ידעתם שפטריק גדס תכנן את תל אביב עם מרחקים גדולים בין הבתים כדי שהתושבים יעסקו בגינון וגידול עצי פרי? שכונות של בניינים צמודים זה לזה, כמו נווה צדק וכרם התימנים, נחשבו ללא סניטריות, ועד שנות ה-70 עדיין היו מיועדות להריסה. אבל בזכות ההתקדמות ברפואה ובטכנולוגיה, לגור קרוב זה כבר לא דבר רע. היום יש לנו בעיות אחרות, ולאורן דווקא הצפיפות מייצרת איכות חיים גבוהה יותר. במרחבים עירוניים קומפקטיים, לכל אדם יש יותר הזדמנויות נגישות, לעבודה, ללימודים, לרפואה, לתרבות, ולילדים יש יותר עצמאות, כי הם לא תלויים בטרמפים, והכל במרחק הליכה. תחבורה ציבורית מרוויחה מאוד מצפיפות, כי ככל שיותר אנשים צריכים לנוע בין אותם מוקדים, זה טוב לכולם, כי גם תדירות התחבורה תהיה גבוהה יותר, וגם אפשר להצדיק שדרוג של אמצעי התחבורה, במקום אוטובוס, להעביר רכבת קלה, מטרו, ולכן ריבוי נוסעים משפר את השירות לכולם, גם לנוסעים הקיימים וגם לחדשים. בעצם זה בדיוק ההפך מתכנון מוטה רכב. במקום שבו הרוב נוסעים ברכב פרטי, ככל שיותר אנשים צריכים להגיע לאותו מקום, זה יוצר פקקים ומזיק לכולם. ככה זה כשכל אדם תופס 20 מטר רבוע. אבל בתכנון מוטה תחבורה ציבורית, הריכוז עדיף. כשאנשים מדברים על זה שהעיר צפופה מדי, או משתמשים במושג פיזור עומסים, זה כי הם יוצאים מנקודת הנחה שכולם נוהגים. עומס בתחבורה ציבורית זה אולי לא נעים באותו רגע, אבל זה טוב לטווח הארוך. כמובן בהנחה שמישהו מנהל דברים. בניגוד לעומס של מכוניות פרטיות, שאת זה אין שום דרך לנהל. צפיפות לא יוצרת פקקים, מכוניות יוצרות פקקים, ועיר צפופה היא עיר פחות תלוית רכב. וגם למשלם המיסים תושב עירוני עולה פחות, כי לכל אדם נדרשות פחות תשתיות. הרבה יותר זול להקים ולתחזק דרכים, חשמל וביוב ל100 דירות מאשר ליישוב של 100 בתים. והזמן המבוסבז בפקקים עולה למשק עשרות מיליארדים, בעוד שמישהו כמוני שגר פה הולך לעבודה 10 דקות. אבל צפיפות יוצרת גם המון בעיות, אם לא מנהלים אותה נכון. כמו שלארגן חתונה דורש ניהול אחר מאשר לארגן ערב בירה, ככה לנהל עיר דורש מנגנונים שונים מאשר לנהל מושב. ואומנם תל אביב עושה את זה הרבה יותר טוב מכל עיר אחרת בארץ, אבל המערכת הבירוקרטית שלנו עדיין לא בשלה לניהול של ערים. אין לנו את הניסיון העתיק שיש באירופה, וזה שהאוכלוסייה גדלה כל כך מהר, מציף כל הזמן בעיות חדשות. דוגמה לחוסר ניהול זה שהמדרכות של תל אביב-יפו הפכו לכבישים. גם של אופנועים וגם של מכוניות חונות. כדי לפתור את זה באמת, צריך שלדי הרבה גורמים, כמו המשטרה למשל, יהיה אכפת. אבל כן יש פתרונות חלקיים. לדוגמה, אפשר להפוך עוד ועוד מקומות חנייה למקומות ייעודיים לאופנועים. עובדה שכשזה קיים הם באים, בהנחה שזה נוח ובטוח. או קחו לדוגמה את נושא הלוגיסטיקה.
הייתי רוצה שנתייחס למשאיות בחמלה, כי הן מניעות את הכלכלה ומאפשרות לעיר לתפקד. כשמטאטאים את הצרכים הלוגיסטיים מתחת לשטיח, הם חוזרים אלינו במטרדי בטיחות, רעש, חוסר נגישות והמון עצבים. כמה פעמים ראיתם משאית פותחת רמפה על הולכי הרגל? ולמה מישהו שעובר דירה צריך לעמוד ולתפוס חנייה כדי שלמוביל יהיה מקום? חלילה לוותר על חניות בכחול לבן בשביל אזורי פריקה מסודרים, אז מחוסר ברירה נהגי המשאיות פורקים באמצע נת"צ או על שביל אופניים. במקום לנהל צפיפות נוצר בלגן. ומה לגבי ניהול רעש? יש פתרונות, אבל צריך שלמספיק אנשים יהיה מספיק אכפת. ואני רוצה לספר לכם מה קרה בסוף עם תוכנית גדס ועם הגינות השיתופיות הגדולות. הגישה הזאת, שנקראת עיר גנים, די שלטה בארץ ברוב המאה ה-20. בניינים מוקפים גינות. אבל תראו איך זה נראה אחרי 90 שנה. כמה ועדי בתים באמת מטפחים גינה שיתופית, וכמה העדיפו להפוך אותה לחנייה. וכמה מהגינות האלה לא משמשות לכלום, ובעצם אף אחד לא נהנה מהשטח יקר הערך הזה. ומי מגנן את מעט הגינות שכן מטופחות? בדרך כלל לא מתנדבים מהקהילה כמו בחזון האוטופי של עיר גנים. בהמשך המאה ה-20 הפסקנו לשקר לעצמנו ולדמיין שאנחנו הולכים לטפח פה גינות, ופשוט הקצנו מלכתחילה את כל השטח מסביב לבניין לחנייה, בלי לקשות אשם. מי רוצה גינה כשצריך חנייה? טוב, זה נשמע שאני מתנגד לשטחים פתוחים בין בניינים, אבל הרי אוויר זה דבר הכרחי. אף אחד לא רוצה לגור בכלא מבטון. חייבים מקום לנשום בו, עצים, טבע. פשוט שימוש חכם יותר בשטחי העיר, במקום לבזבז מקום על חצרות שהתושבים הופכים לחניות, זה ליצור מרחבים ציבוריים פתוחים, גדולים ומשמעותיים שנגישים לכולם. כיכרות, גנים ופארקים. ובתוך הרובע הקטן והצפוף הזה, בעשור האחרון הוקמו 2 פארקים נפלאים. עכשיו אני מציע שתקפצו לראות את הסרטון שלי על אנטי פארק, כדי להשוות בין פארק עירוני מגודר ופומפוזי של עיר טיפוסית בשרון, לבין הפארקים הפתוחים האלה, שנותנים קונטרה לכל סעיף וסעיף מהסרטון ההוא. גן קריית ספר הוא מדרון יפהפה שמחבר בין 2 רחובות במקום שפעם היו בו חניונים ומוסכים. והשנה נפתח פארק חדש, על מה שהיה עד לא מזמן חניון עפר ליד המסגר. 2 הפארקים האלה צמודים גם למגורים וגם למשרדים, ויש סביבם בתי קפה ומסעדות, ככה שלבוא אליהם זה לא איזה אירוע מיוחד. יש להם מראה טבעי עם בריכות אקולוגיות, בלי שיחים גזומים בקו ישר ועצים מפוסלים. בגן קריית ספר יש אפילו נחל אכזב ישראלי של ממש שזורם כל לילה, והרבה צל. 2 הפארקים האלה פתוחים 24/7, אין להם בכלל גדרות ושערים. ותל אביב היא העיר האחרונה שאפשר להגיד עליה שהיא סטרילית מהתנהגויות שמזיקות לחברה, בטח שבשעות הלילה. אבל דווקא העובדה שהפארקים נגישים כל כך ונמצאים במרקם צפוף כל כך, גם של תושבים וגם של עובדים, היא זאת שיוצרת בטיחות. כי בכל שעה של היממה תראו פה אנשים עם כלבים, זוגות אוהבים, משפחות עם ילדים. הפארקים מחברים בין חלקי השכונה, אני עובר בהם כל יום על הדרך. הסוד בפארקים עירוניים טובים זה שהם גם מאוד פרקטיים, הגודל לא קובע. אפשר להכניס הרבה שימושים למקום קטן. גם מתקני משחקים לגילאים שונים, גם גינת כלבים, גם דשא לפיקניקים, וגם פינות ישיבה למין סלון עירוני. אפילו בגינה קטנה אפשר למצוא מקום גם לילדים, גם לכושר וגם לכלבים. וכל הפארקים והגנים פתוחים 24/7. אפילו הפארק של מגדלי השוק הסיטונאי, שהוא גם נגיש מכל הכיוונים. אם כי קצת פחות מזמין לעבור דרכו כי הוא מוגבע כדי להשאיר מקום למטה לחניון. הפארקים הם דוגמה לקצב המהיר שבו דברים קורים פה. לפני 2 עשיתי סרטון שנקרא המהפך של תל אביב, על השינוי המדהים של דרך בגין, ועכשיו גם המסגר ועוד רחובות באזור. האזור הזה, שהיה מוטה רכב פרטי, השתנה לגמרי. העירייה צמצמה נתיבים וחניות, הרחיבה מדרכות, הוסיפה שבילי אופניים, הכפילה את כמות הנת"צים. אי אפשר לזהות את דרך בגין של פעם. מה זאת הסדרה הזאת עם שורות עצי התות? אז אני לא אעשה פה לפני ואחרי על כל השינויים, ויש המון, אבל רציתי לספר על הקטע של גשר מעריב לשעבר, כדי לדבר על ההבדל בין דרך לרחוב. פעם, בכל הקטע, מרחוב הרכבת עד קרליבך, ומקרליבך עד החשמונאים, לא היה אפשר לחצות את דרך בגין בכלל, כי היא הייתה כביש מהיר עם גדרות לכל האורך. המרחק בין מעברי החצייה היה 0.5 קילומטר. לעומת זאת, היום יש פה 5 מקומות לחצות את בגין. בצמתים של נחמני, מזה, התעשייה,
ושני מקומות לחצות בהם סביב התחנות בקרליבך, כדי לקצר את הדרך לאוטובוס משני הכיוונים. המרחקים ביניהם הם סביב 100 מטר, במקום 500 קודם. עדיין יש מרווח אחד בלי מעבר חצייה של 250 מטר, בין קרליבך לתעשייה, וחבל כי באמצע הקטע הזה יש את רחוב המלאכה ומולו תחנת אוטובוס, אבל לפחות אין פה גדר, גם זה משהו. מעברי החצייה הופכים את דרך בגין להיות קצת יותר רחוב. דרך, או כביש בין עירוני, מיועדת לתנועה עוברת. אין להולכי רגל סיבה להגיע אליה, כי אין בה כלום. זאת רק דרך להגיע ממקום למקום מהר. לעומת זאת, ברחוב יש יעדים. כלומר, אנשים גרים פה, עובדים פה, קונים פה לחם טעים וספרים יד שנייה. עכשיו זה נראה קצת יותר כמו רחוב. ואני אגיד משפט פילוסופי. שני צדי הרחוב מהווים שלם אחד. לכן החצייה מצד לצד חייבת להיות קלה. הרי אפילו שלטי עסקים ממוקמים ככה שיראו אותם הכי טוב מהצד השני של הרחוב, שתוכלו לחצות ולקנות. רחוב מיועד קודם כל להולכי רגל, לאנשים שזה היעד שלהם. אפילו אם מישהו הגיע באוטו, כשהוא מגיע לרחוב הוא הולך רגל. ולפני עידן המכונית היה מובן מאליו שאפשר לחצות רחוב בכל מקום, כמו שעדיין אפשר ברחובות קטנים של נתיב אחד. הרבה רחובות ראשיים בישראל בנויים כמו דרך, כאילו הם מיועדים רק לתנועה עוברת. ואז יש גדרות לאורכם, למרות שהרחובות האלה הם יעדים, יש בהם בניינים, חנויות, אנשים גרים וקונים בהם, והלוואי שלעוד עיריות יהיה אומץ להחזיר קצת עירוניות לערים שלנו. הדבר הבסיסי זה ביטול גדרות, ולהוסיף מעברי חצייה כמה שיותר תדירים. כל 100 מטר זה מצוין. הייתי אומר שלרובע הזה יש סיפור אהבה שנאה עם הרכב הפרטי. כי מצד שני יש מקומות שממש זועקים למעבר חצייה, כמו לדוגמה כיכר הסינמטק. בצד אחד יש את רחוב קריית ספר עם פארק עירוני ובנייני מגורים, ובצד השני רחוב שפרינצק עם 2 בתי ספר, ורחוב הארבעה עם גישה לשרונה ותחנת רכבת קלה, ובאמצע רחוב קרליבך שבו יש עירוב שימושים נהדר, רק שהולכי הרגל עדיין בעדיפות נמוכה. יש פה תנועה עצומה של הולכי רגל, ואנשים חוצים את הרחוב המסוכן הזה בין כה וכה. 3 נתיבים לכיוון אחד. למה? הרי כל הנתיבים מובילים לתוך פקק. ואגב חוסר ניהול, המון נהגים ממשיכים ישר משפרינצק לקריית ספר למרות שמותר רק ימינה, ונראה שלאף אחד לא אכפת. אגב כיכר הסינמטק, רציתי להגיד משהו לגבי המילה כיכר. זאת כיכר. זאת לא כיכר, זה מעגל תנועה. במקרה הזה אני מסכים עם ויקיפדיה, שמסבירה שכיכר היא חלל עירוני ציבורי פתוח, המשמש למפגש, לבילוי, לפעולות ספורט ותרבות. כיכר משמשת לעתים למפגשים של הקהילה ולפעילות פוליטית. יש פה כמה כיכרות מאוד טובות. כל כך כיף ללכת פה כי אתה כל הזמן הולך מכיכר לכיכר, ממוקד למוקד, וכל ההתמצאות בעיר היא סביב המוקדים האלה. אבל צומת מעריב לא הפך לכיכר עירונית נעימה, וזה הכי הגיוני שהוא יהיה כזה. כי הרי כהולך רגל כל הדרכים מובילות לתחנת הרכבת. תחנת קרליבך צריכה להיות המרכז של הרובע הזה. אבל בינתיים אני לא מרגיש שזה מקום שנעים להיות בו. גם בבגין וגם ביצחק שדה יש יותר מדי נתיבים, אין ממש בתי עסק שפונים לצומת. יש את הגוש הזה באמצע בגלל השיקוע המיותר, ושוב גדרות, ואיזה צפירות, ועל המדרכות דוהרים קטנועים. תשוו את זה למשל ליציאה B של תחנת אלנבי לכיוון גן החשמל. הרבה מהבעיות האלה קיימות גם שם, אבל לפחות הרחובות הצרים הופכים את האזור לאנושי יותר. וסיפור האהבה שנאה לרכב פרטי ממשיך עם חניונים. פעם מול הבימה היה חניון, והיום זאת כיכר. גם כיכר גבעון הייתה חניון עד לא מזמן. כמה מכוער המקום הזה היה, ואיזה שינוי אדיר נעשה פה. עכשיו זה אחד ממקומות הבילוי הכי שווים בעיר, ורק יחידות המזגנים נותרו כגלעד אילם לאותו חניון. אבל זאת אשליה, החניונים לא נעלמו, הם עברו מתחת לאדמה ודווקא גדלו. אבל מה הטעם להוסיף עוד מקומות חנייה בכל בניין שבונים, כשהכבישים כבר מזמן עברו את גבול הקיבולת? יד אחת מצמצמת נתיבים, היד השנייה מאשרת עוד חנייה. מי שסובל זה לא רק הנהגים שעומדים חצי שעה ביציאה מהחניון לתוך הפקק, אלא גם התחבורה הציבורית, כי היציאות מהחניונים תוקעות את האוטובוסים, ויש פה אוטובוסים כמעט לכל עיר בארץ. תחשבו על זה ככה, מישהו אשכרה מעדיף לעמוד חצי שעה בפקק, כי הוא יודע שהאלטרנטיבה זה אוטובוס שיעמוד גם הוא בפקקים, אז למה לעבור לאוטובוס? זה מעגל שמזין את עצמו, והוא ייפטר רק אם אנשים יפסיקו להתייחס לרכב פרטי כאל אופציה סבירה בתל אביב כשיש להם אפשרות אחרת. אני לא מדבר על כאלה שאין להם אפשרות אחרת, אבל לרוב האנשים יש.
בשביל זה צריך להפסיק לחלק חנייה חינם, כולל לתושבים, שהחנייה שלהם ממומנת מכספי ארנונה של כולנו. צריך ליצור נת"צים רציפים באמת, שבהם זמן הנסיעה יהיה צפוי, ולאכוף גם נת"צים וגם חסימת צמתים. ושוב, זה דורש שיתוף פעולה לא טריוויאלי בין רשויות בישראל. ובינתיים יש לי פארקים ליד הבית, ויש גם חניונים רבי קומות. יש רחובות מקסימים חוסים בצל עצים, ויש גדרות פח שמי יודע כמה שנים עוד יעמדו פה. ובמצב הביניים הזה יש משהו מקסים, וזה אולי אפילו קצת חתרני לגור פה, באזור שיש בו יותר עובדים מתושבים, באזור שעדיין לא נסגר על הזהות שלו, בין החצר האחורית ללב העיר, אזור שמשתנה כל הזמן, נראה היום שונה לגמרי ממה שנראה לפני 5 שנים, ומי יודע איך הוא ייראה בעוד 5 שנים. בסרטון הזה רציתי להראות איך נראה בינתיים הניסיון הישראלי לתכנון מוטה תחבורה ציבורית. רציתי לשכנע אתכם שצפיפות זה דווקא טוב וחשוב, אבל צריך ללמוד לנהל אותה נכון. וצפיפות לא יוצרת פקקים, מכוניות יוצרות פקקים. יש לי עוד המון מה לספר על כל פינה ברובע הזה, ועל שיעורים שאפשר ללמוד ממנו, אבל גם ככה יצא ארוך. תודה לכל מי שמופיע עכשיו על המסך על חומרים והשראה לסרטון. כל קטעי הוידאו הם שלי, ואני מקווה שיצא יפה למרות שבחרתי את החודש הכי חשוך וסגרירי לצלם בו. ואת הדיבור הקלטתי באולפן הפודקאסטים של בית אריאלה.